אני אוהבת אותו עכשיו, בכל כוחי. עוד ימים אחדים ואחדל. וכך זה היה בהתחלה. אהבתי אותו, כמו שחמנית אוהבת את השמש, וכמו שהיא נוטה עליו. ולא מפני שהוא השמש, ולא שאני חמנית. אהבתי אותו בגלל מה שהוא, ומה שאני. לפעמים, כשצערי גובר עליי, אני רוצה לומר לו, אדוני, אתה בכל העולם, בכל העולם ורק לא פה. ומלבד זה, אדוני, חיי נתונים בכפך. אבל אלה דברים שיש להם שיעור, ואלה דברים שיש בהם טעות, אלה דברים שהיו מעולם.